דניאל עמית השיקה עוגה חדשה, ואנחנו חייבים לדבר על זה רגע שנייה, ועל מה שקורה ברשת. מה קורה כאן אורבין מאורבין ניוז, ותראו מה יש לי פה, את העוגה של דניאל עמית, שהיא מסתבר השיקה, כאילו היא הולכת להשיק בעתיד קולקציה, וזה מותג חדש שנקרא דני's Dream Cake by דניאל עמית. עכשיו, הרשת גועשת, בגלל עניין המחיר. אני חייב לשאול מה אתם חושבים. ב-139 שקלים, וזו עוגת יום הולדת קלאסית על המתכון המצליח שלה, וכתוב הדרים קייק של דניאל עמית בוולט מרקט, עוגת שוקולד עשירה שמבוססת על המתכון האיקוני של דניאל ומלאה בכל טוב. קונספט אכילה משותפת בכפות ישר מהקופסה, הם ממליצים כאילו לאכול את זה כאילו מכפיות. מושלם ליום הולדת, לאירוח ולכל רגע מתוק, המוצר מגיע מצונן, בלה בלה. מוצר נראה מעולה, עוגת יום הולדת, אי אפשר לטעות, you cannot go wrong with a birthday cake, אבל הרשת, אם אתם תקראו תגובות עם המחיר, ואני בטוח שזו עוגת טעימה, אני לא אכלתי אותה עדיין, אני לא יודע אם יצא לי לאכול אותה, אבל חייב להגיד שמבחינת הפקג'ין זה נראה מעולה, וזה נראה ממש מגניב, הפח והכל מזכיר כאלה, זה וייב של מקס ברנר, אבל 139 שקלים, האם הייתם משלמים? דברו עליה בתגובות.